שיבה בעברית. זה מה שניסו להדגים יהודים ופלסטינים ביום הנכבה על חופה של יפו באמצעות משט שיבה. ביום קיצי בנמל יפו הם התאספו לקבלת הסבר קצר, ולאחריו עלו על ספינה שהמתינה בנמל. המנוע בפעולה, הפעמון מצלצל, אורחת הכבוד כבר בפנים, דחיפה קלה והספינה תוך דקות בלב ים. זוכרות מארגנת את האירוע הזה לרגל השנה ה-67 לתחילתה של הנכבה הפלסטינית. בחרנו את יפה כי יפה הייתה בירתה האמיתית, הכלכלית, התרבותית והפוליטית של פלסטין לפני 48. בחרנו את יפה כי היא העיר הכי גדולה שהייתה בפלסטין, שהתנועה הציונית הצליחה להרוס עד היסוד. בחרנו את יפה כי אנחנו רוצים לציין את הנכבה בחורבנה של העיר הפלסטינית ולא רק של הכפר הפלסטיני. על הספינה היה אבו אחמד שעבן בלקה, שב-48 בעודו נער צעיר הצליח לעלות ביפו על ספינת פליטים שהביאה אותו לחופי מצרים. הבית הראשון שלנו היה בעיר העתיקה ביפה. אם תסתכלו ככה מאחורה אתם תראו את המגדלור. מאחורי, מעל למגדלור, היה שם הבית שלנו, הראשון. כשהייתי בן שנתיים, המשפחה שלי עברה לגור בשכונה חדשה יחסית, שנקראת שכונת אל-חלווי, די קרוב לשכונת אל-עג'מי. אבו אחמד תיאר את אווירת הפחד שהייתה ברחוב הערבי ביפו, דבר שמסביר את הבריחה ההמונית של התושבים. האנשים כבר שמעו על הטבח בדיר יאסין, היו מבוהלים, וכל פעם ששמעו ירי או הפגזה, או אפילו שמועה שהיהודים הולכים לתקוף, נזכרו מיד בדיר יאסין. העיר יפה הייתה עיר מופגזת במשך ימים ארוכים. הפגזים האלה נפלו על האנשים שהיו בשווקים, אנשים היו במוסדות ציבוריים, ובכל פעם שנופלת פצצה כזאת על אחד המקומות, הוא עזר לנפגעים, הוא עזר לפצועים, העביר אותם לבתי חולים, והוא גם לצערו זוכר שהעביר גופות וחלקי גופות לבית החולים הממשלתי שהיה בשכונת עג'מי. אחרי שנה במחנה צבאי, הוא עבר אבו אחמד לעזה. שם שהה במחנה הפליטים אל בורג' שנה נוספת. אבא שלי יצר קשר והיה עדיין אפשר לבקש אישורים לאיחוד משפחות. בדרך הזאת הוא השיג את האישור והעבירו אותי מעזה באוטובוס ליפה. הורידו אותי פה ליד ג'בליה, שם חיכה אבא שלי. ואבא שלי רצה להזמין מונית. פתאום אני רואה שכל הנהגים יהודים, ואבא שלי מדבר איתם בעברית. אני אומר לו, אבא, זה... אלה יהודים, מה זה? אומר לי, עכשיו ביפה הרוב יהודים. ולכן המשפט שהזקנים האלה אומרים, יפה מש יפה, זה הטראומה הזאת שאדם כמו חוזר לבית שלו, פתאום הכל מתהפך. התרבות אחרת, האנשים אחרים. משט היא מילה שלכולנו יש אסוציאציה זהה לגביה. היה לנו ברור לקרוא לזה משט הולך להרים הרבה מאוד גבות, והולך לגרום להרבה מאוד אנשים לאיזושהי תגובה רגשית, והתחושה הייתה שאנחנו רוצות לנסות ולעבור מעבר לאדישות הישראלית הקבועה. מבחינת הפלסטינים, אין מדובר בשיבה מטאפורית, אלא אודה, שיבה ממשית. מבחינת הישראלים, אין משט בלי חנין זועבי. זה לא רק נוסטלגיה למולדת שלנו, לא. אנחנו לא מדברים על נוסטלגיה, אנחנו לא רק מדברים על רגש לאומי, אנחנו מדברים על פרויקט לאומי של החזרת הפליטים, שוויון אזרחי, ואנחנו לא נסכים לשום פריבילגיות ליהודים שהגרו למולדת שלנו. הנכבה אינה ההיסטוריה של הפלסטינים רק, היא גם ההיסטוריה של הישראלים עצמם.